טוב, מה שאתם רואים כרגע זה המרתף של הבניין השני. כרגע הסתיימה השאיבה. יש לנו פה כוחות שנכנסו פנימה ומבצעים סריקה. גובה פני המים הגיע מעל המשקוף. עם מצלמה אתם כן יכולים לדעת? אלי. עדיין זורמים פה פנימה מים כתוצאות מבעיות ניקוז. מה שרואים כאן זה בעצם חפצים שהוחסנו בתוך המקלט, והחשש היה לאנשים שלכודים בתוך המקלט הזה. אז כאן במקלט הראשון כבר נשללו האפשרויות ללכודים. כרגע ממשיכים עם מרתף מספר 2. אתה פה, אני פה. בדרך כלל יש כאן איזה? בדרך כלל מסתובבים גם אנשים, אנחנו לא מכירים, אנחנו באזור בית באשדוד, אם אתה מכיר את האזור, זה אזור בעייתי, אזור של אנשים באים, הולכים, אפשר לדעת מה קורה.